שלום לכולם, כאן ליאור מאקזר גיים ורוי. כן, יאללה. בוא חזרנו נ... לכם עוד פרק של סקייבלוק. יאללה רוי, בוא נמשיך. תתחיל לחצוב ואני בינתיים רונן לשם את הדרך. בסדר. אוקיי. אז... טוב. אז אנחנו משחקים עדיין ב-1.4, כמו שאתם יודעים. אז כן. אולי יש איך לענו. אהלן זמן. ואני רוצה להגיד לכם משהו קטן. בשרת... אנחנו קצת בנינו את הבית כי לא רצינו למשוך זמן לפרק. כן, בסדרה השנייה שלנו, הראשונה. של ה... Let's play Minecraft. כן. אנחנו רצינו למשוך כאילו זמן של הבית. אז התחלנו קצת, כאילו בנינו אותו, כאילו המשכנו אותו טיפה. כן, אם אתם רוצים שנעשה מיינינג... תגידו לנו תגובות ותגידו לנו מה אתם... מיינינג שאתם לא תראו. מה אתם רוצים שנוסיף לבית ודברים כאלה, אתם... רוצים שתגיבו. עצרתי שנייה את זה בטעות, חזרנו ש... כן. לא תלחץ לפי שם. אנחנו רוצים ש... שתגיבו וכל זה, אתם לא מגיבים, אנחנו מחכים לגבות שלכם ואתם... כן, אנחנו מחכים וזה. אפילו אם אתם נכנסים בטעות לסרטון שלנו. תשתפו עם חברים שלכם בסרטון הזה. כן, תצפו. אנחנו רוצים להתקדם וזה, הכל. זה בשבילכם הסדרה. כן, זה לא בשבילנו. אנחנו רוצים את זה בשביל הכיף. בשביל... יו, גדל העץ, גדל העץ. בשביל שאתם תהנו. כן, בדיוק. אנחנו גם נהנים אבל, אנחנו רוצים גם שאתם תראו אותנו משחקים. הנה, הבאתי לך 22, ככה. תצחקו טיפה. אנחנו מנסים להצחק טיפה. כן, תהנו. גם להיות רציניים וגם להצחק אתכם. ככה אתם תנוחו, תשבו מול המחשב, תנוחו. תראו אותנו משחקים. אחרי בית ספר נגיד שאין לכם מה לעשות, הזמן שלכם פנוי. כן, בדיוק. עושים את זה בשביל שיצפו לנו, לא בשביל שלא יצפו לנו. כן, תשתפו עם חברים. כן, והכל. עוד, אם יהיה הרבה סאבים, אז נעשה גם לייבסטרים וכל זה. כן, נעשה. אנחנו מחכים שיהיה הרבה צפיות והרבה סאבים וכל זה. כן, אנחנו... זה לייבסטרים, דברים יפים נעשה. אפילו נחלק אולי משתמשי מיינקראפט. אבל זה הולך להיות בעתיד בעתיד. כן, גם אנחנו בינתיים צריכים משתמשים. כן, בדיוק. אבל זה יהיה בעתיד, שאנחנו נתפתח טיפה ונגדל. עכשיו אנחנו לוקחים את זה לא כזה רציני שיש בעולם, כי אין לנו, אף אחד כמעט לא נרשם. אנחנו רוצים שתרשמו, אנחנו נעשה כיף חיים ביחד. טוב, אני הולך לאי השני. כן, אני בדרך, אני כמעט שמה. טוב, לא כמעט. יוני, אני עשיתי חור למטה. פאק, what the fuck. מה קרה? אני בא, אני בא. הנה, אם עשיתי, זה יכול להרשם שם למטה? שמע, שמע, יש לי לנו, בוא, שנייה. זוז, זוז, זוז. זוז. כן, שם חור. בוא, שנייה. אבל זה לא מפריע. בסדר, אם זה לא מפריע, בסדר. דקה, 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 יש לי גאון, יש לי גאון. לא, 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 מפריע קבלסטון. כי לפני שזה נפגש, אז המים, כאילו, זה הופך לקבלסטון. אוקיי. הבנתי, בסדר. בטעות, כי יש לי קצת לאגים. אני יודע, אתה לאגי. עכשיו, אני תמיד אומר. לא, שיט, הקבלסטון נופל למטה. מה עושים? טוב, נו, בינתיים תגיע אליי, אחר כך אני אבדוק את זה. יש לי רעיון, יש לי רעיון, בוא שנייה. רוצה אני אנסה להגיע? יש לי רעיון, יש לי רעיון מה לעשות, דקה. טוב, נו. אני חושב שזה לא יהרוס לנו את הזה. צריך ללחוץ פעם אחת, פעם אחת, רק פעם אחת. אוקיי. אני שותה את העץ. הנה, הקבלסטון פה, בצד השני. לא, אבל שאתה שובר. בוא, תביא שנייה את הפיקקס, תביא. שנייה. כך. זה היחיד שלי. ללכת להמשיך אותך שם או שלחכות? אני זורק לך פה את הקבלסטון, תיקח אותו. קח. תיקח אותו, תיקח אותו. קח. לך תמשיך, תביא את ה... צריך את המים. תביא את הפיקקס גם. פיקקס, פיקקס. פיקקס. אנחנו צריכים את המים, דקה. אתה ממשיך לחצוב, חכה. טוב. עשה ש... טוב, אני מחכה לך. אני בינתיים אסתכל עליך, אל תדאג, אני לא אפיל אותך. בהמשך נבנה דברים יפים, אל תדאגו. אנחנו בינתיים חושבים על מה לעשות לכם. בינתיים, עוד מעט נבנה לנו בית וזה, נערוק מפלצות. עושה את כל הדברים שצריך לעשות. תראה להם משהו בצ'סט, אתה פותח. אני אל תדאג, אני לא מתקרב כדי שאני לא אפיל אותך בטעות. פעם הצלחנו איזה סתם כזה בשביל הכיף, אני והוא. אז מה הוא עושה? הוא בא, התחיל לשבור את הדירס, ואז כל הדירס נפל איתו, איתי, יותר נכון.
הוא עומד על הקו הישר החול, כבר. החול, לא הדירט. כן, או חול. שברתי מלמטה בטעות. אבל אוי, זה לא היה... אני משחק בסטון. טוב, אז צריכים לעשות עוד. אני רעב. אין לך דירט או משהו? לא, אני לא רוצה, לא מבזלים דירט, אנחנו חייבים את זה. ועכשיו אנחנו קצת נצלם פרקים טיפה יותר ארוכים מפעם קודמת. תמיד זה היה 15 כן, דקות. אמרתי את זה בסדרה הקודמת, כאילו בשנייה. אוקיי. יאללה, תכין פיגקס. יש לך קבצון לפחות אחד. עצים גודלים מהר. איך תשבור, נו? יש פה שתי יש לך פיקקס? קבלסטונים. אני צריך קבלסטון אחד, יש כאן רק שניים. כך יש לי פיקקס, אז כך. איך תחצוב אחד ותעשה קוצל. זרקתי לך. אבל לא שמת מים פה, כך. לכן יחצוב. נכון, שיט. אבל תיזהר, תיזהר שזה לא... יצא... זה רגע, רגע, חכה. טוב, נו. בוא, פה כאן אתה. לשבור שם כאן למטה? גם בצד השני. זה לא משנה? הוא קח עכשיו, קח את הקבלסטון. אתה קבלסטון, נו. איפה? אבל למה זה ככה? תשבור את זה עוד פעם. כך. אני שובר רק מהצד וזה כאילו יוצא... כך, כך, כך. הבנתי מה הבעיה, הבנתי מה הבעיה. טוב, נו, על המים. תכין פיקקס אבל קודם. תשבור כאן. בפנים. איפה? כאן, בתוך הלבה. זהו. אוקיי. יאללה. נו, הולך תכין פיקקס. בסדר, תרגע. שלא בטעות תתבלבל. שניים. אני רוצה להתאבד עוד מעט. גמרנו עוד נגיע לנדר פה וזה. אני מקווה שנגיע. ותמליצו לנו על סדרות, תכתבו לנו בקומנטס, כי אני... אתם לא כותבים וזה... באמת, אני עכשיו רציני, תכתבו. כל מי שרואה את הסרטון שיכתוב, שיסתף לחברים שלו. אנחנו רוצים להתקדם. אוקיי, לרוי, קח את הפיקס משם. איפה? שנייה, אני מתאבד. בטעות זרקתי פה. קח את זה, שים את זה בצ'סט. אתה מתאבד. אין לי חיים כמעט, גם אני אומר, אני צריך ג'רונימוס! עכשיו יהיה בעיה. טוב, תחכה עד שתגיע. הוא מצטער שזה קורה. יש קצת לאגים, כי הנה, אתה... הנה, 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 נחתתי פה. פה, תסתכל למעלה. תסתכל. זה לא מעניין אותי. הנה, יש כאן תפוח, קח אותו ותקח את העץ ותשתול אותו עוד פעם. I king, ו-you... you bot, סתם. קח, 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 קח בינתיים את הקאבלסטון. יש שתי דלגים, אז את, את, את... הנה, זרקתי לך פה קאבלסטון עד העץ. טוב, טוב, טוב. שאלה. אתה אומר שנייה לילה, ותתחילו להזדמן כאן מפלצות. כן, אז יאללה, תגיע כבר לאי. אוקיי. נבין דברים, אל תדאג. שתי דקות, 8 דקות ואנחנו מצלמים. אוקיי. עוד פעם אני אזכיר לכם. תכתבו לנו את כל מה שכאילו אתם רוצים שנעשה בפרקים הבאים, ואם אתם רוצים גם שנעבור מקום. כמו שבסטנדים נחמדים תגידו אחלה פרק וזה. כן, תהיו נחמדים, תפרגנו. כן, תנו לנו עוד מוטיבציה. אפילו אם אתם רוצים סדרה, משהו, משחק כלשהו, סדרה, על מיינקראפט, לא יודע, על מה שאתם רוצים, תכתבו לנו. קריפר, נעשה. קריפר, מה קורה קריפר? מה קריפר? איי, שיט! טוב חברים, רוי לא שמעו אותך. טוב. תגיד את זה עוד פעם מה שרצית. אם אתם רוצים נגיד שנעשה משחקים כלשהו, לעשות עליהם סרטונים נגיד. כן. אוקיי. או סדרות על מפות. לא טוב, לא טוב. כל מיני. תמליצו לנו מפות, אפילו תכתבו לנו בתגובות על מפה כלשהי ונעשה. כן חבר'ה. תראו מה אני עושה, שובר עם קבלסטון עם היד. אם זה היה ב... נו. אם זה היה במציאות, היד שלה הייתה כבר נשברת. הנה בואו, יש לי 22 להביא לך אותם או שאתה... 22 ותביא תדלי עם המים. 24 יש לי. 24. תדלי עם המים, אני רציתי תדלי עם המים. כך, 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 כך. אני צריך תדלי עם המים. רוצה, אני אמשיך אותך בינתיים, אבל אני לא אגיע. שיט, יש שם, איך קוראים לזה? אני אפיל אותה למטה, רק שהוא לא יפיל אותי. קיבלתי אותו, בוא מהר. סוק לי את הקבלסטון. צריכים להכין חרבות וכל זה, כל ה... שמור עליהם, כי אני קצת לאגר, אני יכול ליפול. אל תיגע בזה, רק אני נוגע. אני חוזר להביא עוד קבלסטון. עדיין, לא, שנרחיב את האזור, מה לא צריך. היה כאן 8 בצד, לקחתי אותם. אולי זה שלך?
שיט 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 שיט, עוד שהרסתי, עוד שכאילו על אבא. אני נחנק, אני נחנק, לא לא לא. ואנחנו חושבים על עוד דברים כאילו לעשות חוץ מסדרות ודברים כאלה. כן, אנחנו עובדים על דברים קיצר. ותכתבו לנו, יש לנו שלושה אינטרואים. אני אומר, אם אתם, אם אתם רוצים, יש לנו שלושה, אתה לא זוכר? אם אתם רוצים שכאילו נחליף משהו או משהו, שתכתבו לנו. אם אתם רוצים לעשות לנו אינטרו, אם אתם יודעים לעצב אינטרו טוב וכאילו מקצועי הכל והכל, אז תגידו לנו. אפילו נעשה אולי עוד כמה זמן, כאילו נערך ילדים. נעשה בכל מיני דברים. נערך ילדים נגיד, וכל הדברים האלה. קיצר, אתם תתמכו בנו, אנחנו נתמוך בכם. תכתבו לנו מה שאתם רוצים שנעשה. כל הדברים שאתם רוצים, תכתבו לנו, אנחנו נפנים. אני עושה. צריכים, יו, אנחנו צריכים חוט. שיהיה לנו את המוב ספאונר, כאילו. אז כאילו, לא מוב ספאונר, איך שקוראים לזה. אז קיצר, אז נעשה מיטה. נלשן וכל זה. או, אתם רואים, אתם רואים ככה עושים את זה. לא כמו רואי שעשה את זה. האידיוט הזה. רוצה מכות? אני פחות עכשיו על כל האבסידיה. בוא נראה אם נגיע היום לנדר. אם נגיע לנדר, אני אקרא לפרק. היי, יורד שלג! שלג! נקרא לפרק הנדר, באמת, סתם. חג המולד נעשה, סתם, נעשה את חג המולד. הבאת את הדברים? לא הרסת את ההיא? הרסת את ההיא, אבל... אפשר להכין שער לנדר? רגע, אבל איך מכינים במצית? לא, אני אראה לך, אני אראה לך איך עושים. עם הלבה. בוא, איך להביא את כל הדל... יש שם קריפר. טוב, אתה מבין בזה. יש שם קריפר. כן, גם נבנה כאן איזה בית גדול עוד מעט. משהו יפה. גדול. אתה מקריא פה וסקלטון, הם הורגים אותי. תברח. יש לך חרב, אז תברח, תברח. זה היה פילוטי. אנחנו חייבים שם את כל הדירות. עד לא... הוא תחול, תחול. אני חוסם פה, תחסום. רגע, רגע, שאני בא, אני חוסם. שהם לא יגיעו אלינו. יואו, אני לא יודע מה לעשות, אני משתגע. טוב, חסמתי. אני חוסם כאן, שהם לא יבואו אלינו. תשים, תשים את המים, אני רוצה להעביר את קבלסטון. ותכין את המצית ככה, זרקתי לך, זרקתי לך ככה, ככה. שמת את המים, בסדר, אני שובר. לא, למה חסמת פה? את מה חסמתי? לא, שלא יבואו לנו זומבים, מה אתה רוצה שנייה, הרגו אותנו. לא, אני אשים שם לפידים ואני הולך להרוג אותם. אני יכול להתאבד? או שלא? אתאבד. טוב, לא, עזוב, עזוב, נעשה כבר אוכל, לא משנה. איזה פרקור. יו, אנחנו צריכים לגדל את המלון, לא? אנחנו צריכים לגדל את המלון, לא? ליאו. פאק. לא, נופל, לא. בושה, בושה. שיט, נו. או, חבר'ה. סתם שזה קורה ב... לא, שצלחתי. רגע, או שזה עובר לדוד השני, כי אני פה שובר קבלסטון ואני לא מקבל אותו, לא יודע למה. זה עבר לצד השני, בסדר. חשבתי, זה נעלם. נו, נו, לא, לא, לא קריפרים עכשיו. בוא, אני לא סובב את השלג הזה, זה מציק. רק שלא ירד גשם. מה זה היה? מה אתה עושה שם בינתיים? אתה בונה את השער לנדר? או שאתה עדיין נופל מהאוויר? איך קוראים לזה? את כל הסנד. או, סוף סוף חזר... זכרתי איך קוראים לזה. אוי, זה רעש חדש. אל תיקח, אנחנו לא צריכים את זה. בוא תעזור לי, בוא תעזור לי, מישהו מורה עליי, אני לא יודע מאיפה. אני אפיל אותך בטעות. טוב, אז אני שם את כל הדברים בצ'סט, כי אם אני אפול, אז אני אפול בלי כלום. יצא לך כבר זה. יש לי בעיה בשיפט. טוב, הנה סידרתי אותה, בסדר. אני בא בלי כלום. תביא לי קאבסטון, אני צריך לעלות למעלה. איך אני, רגע, איך עברת פה? איך עברת פה? קפצת סתם, לא הבנתי. למה יש לי פה, טוב, אני אשים פה בשביל שנעבור. כמה? תעיף את הקריפר גם משם. אבל כמה, אם אני שובר את זה.
אני מפחד לא לשבור את זה בטעות. שיט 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 שיט, what the fuck. לא, לא, what the fuck, לא. אתה לא מת, יאללה, נו בוא תציל אותי. אין לי חיים, אני לא יכול, הוא התפוצץ על הקבלסטון, אני יכול להביא, להשלים את השביל. הצילו? השביל. או שנפלתי ואין לי חיים. הוא לעזור לי, נו. פתאום אני נופל עם הקבלסטון, יו איזה... טוב, לקחתי איזה חמש ככה, נראה לי זה יספיק. תביא קבלסטון כבר, אני לא רוצה לבאס את החול. אה לא, אני קודם רוצה אבל לעשות שביל. מה אתה פה? נהיית לי סיצי. טוב, נו, אבל... לא, נפלתי, לא! לא! כי יורד לי חיים. איך תביא לבד, נו? אני לא יכול לצאת מפה. איך אני אבוא גם? אני נופל מהאוויר. אל תדאג, תסתדר. זה לא... אם לא יורד לי חיים, וואי. זה חרא זה? מצטער על המילה? חרא זה לא כללה, כמעט. מאוד. מה זה יו יו יו? זה באג, זה באג. וואי. טוב, אני אביא לך קאבלסטון ואני בא. שלא תגיד לי למה אתה לא בא. כמה אתה צריך? חמש קאבלסטון? או, עזוב, נראה לי כבר לא צריך אותך. טוב, אז אני אשביל בינתיים את השביל. יש לי. לא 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 לא. הזכרתי בזה הרגע. טוב, השלמתי, אני בא. מה אתה עושה שם? אני לא רואה אותך כבר. אה, הנה אתה. היי. הצלחתי סוף סוף. אך, היפלת אותי עוד שנייה. היפלת, לא היפלתי אותו. טוב, לא משנה. לקחת את כל את כל ה... טוב שלא עומדתי עם דברים עליי. אה, אני סטיב, לא רוצה... סתם, אני סטיב. שתוק סטיב, שתוק. סטיב. אתה רואה אותי סטיב? לא, אני אסתכל עומד. לא, לא, עוד פעם, לא! שתי קבלסטון. אנחנו צריכים עוד הרבה קבלסטון, ליאור. אני בושה, אני נופל עם הקבלסטון. תראה איזה פרקור אני עושה. אני עושה גם, אבל אני בלאגים. בדיוק כשקפצתי על יאג. אה? ליאו, נחתתי בדיוק על הקצה. יושב לי על הקצה. יש לך פיקיקס? כי אני רוצה לחצור ולהביא עוד קבלסטון. אה, בטח הוא בצ'ק. אה, הנה הוא בצ'ק. אה, למה לא שתלת את העץ? אני שותל. בוא תחטוף, תחטוף. היי, רגע, רגע, איפה אנחנו שמים את השער לנדר? תחצוב, תחצוב, תחצוב. אתה משם את זה פה. אחכה, אחכה, תחצוב, אל תחצוב, דקה. איפה הדלי מים, דלי מים, דלי מים? תעשה שער לנדר, נו, מה אתה? אני לא יודע אם יחצוב, תן לי חציבה אחת, נו. תחצוב בינתיים. שתיים, שתיים, תן לי. או אם אני הולך לעשות כאן טעות. אז אני חוצב בינתיים. כי אכלנו אותה. רגע, כמה, כמה יש לך, רגע, כמה יש לך? זה לא לעשות טעות. תשים דירט כאלה בצדדים לפני, או משהו. אוקיי, אחת, שתיים. רק שלא יהיה טעות, אני מקווה. אחת. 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 לא! לא! מה עושים? שמים את זה כאן בקריאייטיב. נצטער על זה. כן, אין מה לעשות. טעות, די, אני לא רציתי להשתמש בסדרה הזאת. אני לא אעשה כלום, אני אעשה את זה מולכם. שלא תגידו לי, לא, רימה וזה. כן, אנחנו רק רוצים לתקן את זה, כי זה... מה, נעשה את הכל מההתחלה? באמת. אני אעשה איתכם הכי אמיתי שאני אהיה. מצטערים. הכי אמיתי שלי. הנה, זהו. אתם שמחים עכשיו? בדיוק, בדיוק זה הלך על 10, בדיוק כמה שקימן. לקחת את זה בחשבון אבל. טעות שלי, רואי תשבור את זה שם. אנחנו עדיין לא יכולים לפתוח את זה, אנחנו חייבים משהו שיהיה קומה יותר נמוכה. תביא תדלי עם המן. בוא לפה טיפה, בוא תקרב טיפה אליי. תקל, לך לשם, כנס לבפנים. איך אתה רוצה משהו להביא לי? כנס רגע, כנס שנייה לבפנים. יש לי תדלי בלב. כנס שנייה. יש לי תדלי, אבל... ואני אסכנס. לא, אני רוצה אבל לתת לך משהו. במתנה. רגע, לא הבנתי, מה אתה עושה שם? איזה פחד. מיתן נופל עם הדלי. שוחט אותי. הייתי בא אליך ככה עם המסור.
אני מת, אני מת, אני מת, אני מת, אני מת, טוב, אני מת, אני איך מת, אני מדליקים מת, את זה? אני לא יודע. מה מה אתה אני מת? מת? איזה מפחיד זה? אם נגיד, הבאת את ה... הבאת... רגע, הנה מלון. אני עושה מהמלון זרעים, טוב? תשתול כמה. לא, אני לא יכול, אני לא יכול, אני אחכה לך. אני פה. אנחנו צריכים מים. אבל המים לא יספיקו לנו, אנחנו צריכים לשתול. טוב, עזוב, עזוב, תדליק את הנדר. איך מדליקים אותו? משהו שאני מדליק אותו. אנחנו כבר על 20 דקות, באמת? צילום. 20 ו... הזמן עובר כל כך מהר, רק ת... אתה לא יודע איך להדליק אותו. אתה יודע. טוב. טוב. נסיים את הפרק, מצטערים על הקרייטיב. טוב, תגיבו לנו, תכתבו לנו קומץ. זרוק לי משהו שנקרא למעלה. מה סנד? זרוק לנו אל... קאבלסטון, אני זורק לך. נסיים את הפרק. זהו, מספיק, מספיק. טוב, תסיים, תגיד, נגיד ביחד, יאללה ביי. לא כמו תמיד שאני אומר נגיד ביחד ואנחנו לא אומרים. טוב. אז לייק, סאבסקרייב, קומנט, ויאללה ביי. יאללה, יאללה ביי, אנשים.